שלום, אני סבתא רותי בריאותי. באתי לשמור על הבריאות שלכם. ילדים, על מה נדבר היום? שלום עמית, מה שלומך? שלום סבתא. סבתא, אפית עוגיות. לא, אל תיגעי בעוגיות. אחרי שמלטפים בעל חיים, חייבים לשטוף ידיים. למה צריך לשטוף ידיים אחרי שליטפתי את הכלב? כי יש חיידקים על בעלי חיים. סבתא, מה הם חיידקים? בואי אחריי. חיידקים הם בעלי חיים מאוד מאוד קטנים, היכולים לגרום למחלות. סבתא, עד כמה החיידקים קטנים? החיידקים מאוד קטנים. את יכולה לראות אותם רק דרך מיקרוסקופ. ואיפה חיים החיידקים? החיידקים נמצאים בכל מקום. אוי לא, אם יש חיידקים בכל מקום, בטוח נהיה חולים. עמיתוש, אל תדאגי, תשטפי את הידיים ולא יהיו לך חיידקים. שוטפים ידיים לפני שמתחילים לבשל. שוטפים ידיים גם אחרי שמסיימים לבשל. שוטפים ידיים גם לפני שמתחילים לאכול. שוטפים ידיים אחרי שמשתמשים בשירותים. שוטפים ידיים אחרי שעבדנו בגינה. שוטפים ידיים לאחר שזרקנו זבל לפח. ושוטפים ידיים גם אחרי שביקרנו חבר חולה. ועמיתוש, אל תשכחי לשטוף ידיים גם אחרי ששיחקת בחצר או בגן שעשועים. אוי, נגמר הסבון. אני טסה לקנות סבון. להתראות ילדים, ניפגש